שלום, וברוכים הבאים לסרטון ההדרכה על מכשיר הדאבוקס פרו מבית ויוונט. בערכה נקבל מוץ זכוכית, גוף חימום ספר, שני גומיות וכבל התנה. ראשית, נוציא את מיכל הזכוכית ונמלא אותו במים. לאחר שמילינו את מיכל הזכוכית במים, נפתח את דלת המכשיר ונחשוף את גוף החימום. פה נמלא את המיצוי שלנו, שהכמות המומלצת היא כ-0.1 גרם. לפני המילוי, מומלץ לחמם מעט את גוף החימום על מנת להקל על פעולת המילוי. בסוף הפעולה, נסגור את הדלת. להפעלה, נבצע 5 לחיצות מהירות על כפתור ההפעלה. מסך הלד ידלק לנו, הוא יפעיל לנו מד הטמפרטורה. בעזרת שני הלחצנים התחתונים, נוכל לבחור מבין 5 דרגות חום שונות. ההמלצה שלנו, התחילו על הדרגה השלישית. למכשיר הדאבוקס פרו קיים תפריט. על מנת להיכנס אל התפריט, נבצע 3 לחיצות מהירות על כפתור ההפעלה. ייפתחו לנו 3 אופציות שונות. האופציה הראשונה הינה האופציה לבחירת גוף החימום בו אנו משתמשים. נבצע לחיצה וייפתחו לנו 3 אופציות של גופי החימום. בצידי גוף החימום נוכל לראות את הסוג שלו, אותו נוכל לבחור בתפריט לפני השימוש. נבצע לחיצה ונתחיל לעלות. בזמן השאיפה יש ללחוץ על כפתור ההפעלה. חצים יופיעו על הצג ויראו לנו כי מתבצע תהליך האידוי. על מנת לרוקן מים ממכל הזכוכית, פשוט נשלוף אותו מן המכשיר ונבצע נשיפה קלה פנימה. המים המיותרים ייצאו מהתחתית. להטענה, נחבר את המתן אל השקע שבצידי המכשיר, ובצידו השני אל שקע החשמל. וזהו הדאבוקס פרו מבית ויוונט.